לפלוישט, עיר רחוקה מבוקרשט, משהו כמו שעה של נסיעה. האצטדיון איליה אונה, לא אצטדיון גדול, אבל מספיק כדי להחליף ואת הרעש הגדול שהם יעשו כדי לדחוף את בית"ר ירושלים במשחק מול סוטייסקה המונטנגרית לשלב הבא. וואו וואו וואו, הנה שריקה לכדור עונשין מה-11 מטרים לטובת סוטייסקה, השחקן שהכניע את סילבה בשבוע שעבר. כובש בקלילות, או איזה פנדל לא טוב, ובכל זאת הוא שולח אותו פנימה. זה לא טוב, זה פנדל שמלא בביטחון. הוא רואה את מיגל סילבה מאמר על פינה עוד לפני שהוא אפילו בעט, אז הוא בעט, זה היה נראה כאילו בזלזול, אבל זה מראה עד כמה הוא היה בטוח בעצמו. אוי ואבוי, אוי ואבוי, אוי ואבוי, סוטייסקה עולה לי 2-0. התקפה שנייה בלבד של הקבוצה ממונטנגרו, והיא מוצאת את ההגנה של בית"ר לא מוכנה, מקפיצה את האוהדים. 2-0 לסוטייסקה. אצילי, אצילי, והמחמאות הן לשוער הזה. ולאדן גליאן יורד אל הכדור, שהוא עם כדור הקרן, ואצילי מציל את המצב. בינתיים שער שלישי שבית"ר ירושלים כובשת בנגיחה לאיש הכל כך גבוה והכל כך טוב בין קורות השער של סוטייסקה. אצילי עושה את זה בפעם השנייה תוך שבוע. הנה כלו, כדור רוחב, אצילי, והנה ה-2-2, הנה זה בא, שועה ואצילי מסדרים את ה-2-2. לא יודע איך נפלטתי כשאמרתי כשיש את שועה ואת אצילי על המגרש אני רגוע, והנה שועה הרגיע עם הבישול, אצילי עם הכיבוש, ועכשיו שועה הוא זה שמסדר 2-2, מה שרצית מוטי, לפתור את הבעיה לפני סיום המחצית הראשונה. הנה הוא סופר, בית"ר ירושלים עם 3-2, זה לא מהפך, זה האימא של המהפך. כך עושים את זה נכון, בתוך 10 דקות של משחק, בית"ר ירושלים הופכת 0-2 ל-3-2, והשוער הזה שנכנס לשחק לפני 5 דקות, סופג ממורוזוב. אבל אולי אתה רואה את הרביעי של בית"ר, זה בדיוק מה שבית"ר רצתה, לראות את כלו, השחקן החדש שלה, נכנס לרשימת הכובשים, והוא עושה את זה כמו תותח בתוך הרחבה, משאיר את השוער מאחור. 4-2 לבית"ר ירושלים. בוא נראה. 5 בית"ר ירושלים בהצגה רומנית נדירה, משכנעת, יפה, חוגגת. מי? טימותי מוזי, גם הוא ברשימת הכובשים. 5-2 בית"ר ירושלים אחרי מהפך אדיר, שעה אחת של כדורגל משכנע עם 5-2.